היי לכולם ותודה שחזרתם לצפות בעוד סרטון שלי. אז היום אני עושה לכם, לבקשתכם, get ready with me, בואו להתארגן איתי על המראה עיניים הזה שביקשתם ממש אתמול במדריך, בסטורי שהעליתי. להבדיל מריסים שלא שמתי במראה הזה, one on one. אז אם בא לכם להתארגן איתי, תמשיכו לצפות. אז בואו נתחיל עם קצת לחות. בואו נתחיל עם מלא לחות לפנים. יואו, החורף הזה פשוט ייבש לי את הפרצוף. פשוט ככה, פשוט ייבש לי את הפרצוף. טוב, אז לאחרונה אני משתמשת בדואו הזה של פרומיס קוסמטיקס, וזה... זה הסירום Ultimate Anti-Wrinkle Serum, שמגיע במשאבת לחץ כזו. ואני בחורף, אם בקיץ, כאילו אני יותר מזלזלת בחשיבות של הסירומים, אז בחורף אני... וואי, איזה ריח. Amazing. אז בחורף אני לא מוותרת על סרומים. סרום הזה ממש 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 נעים על האור. הריח שלו פשוט... אחד הדברים שבאמת הכי חשובים לי, זה קודם כל שהריח יהיה מאוד נעים. אתם כבר יודעות כמה שיש לי בעיה עם ריחות, והריח של הסרום הזה פשוט פנטסטיק. באופן כללי, התפקיד של סרום, למי שככה לא יודעת, זה לשמש מעין מוליך, כדי שאחר כך הקרם לחות יוכל להיספג יותר טוב באור, לרדת לשכבות היותר עמוקות של האור, והסרום הזה עושה אחלה עבודה. ואני הולכת להשתמש בקרם לחות Ultimate Anti-Aging Cream. עכשיו, כמה דברים על הקרם הזה. האמת שזו פעם ראשונה שאני משתמשת בו עם האצבע. זה מגיע עם כמו ספאצ'ולה כזאת. ממש ממש עוזרת לשמור על היגיינה. פשוט הורדתי את הקרמים האלה לסטודיו, ובגלל זה אני ככה. מה שאני ממש אוהבת בקרם הזה, קודם כל את הריח שהוא מדהים, אבל בלי שום קשר. די מושלם לעצלניות, הוא מכיל כל כך הרבה דברים טובים בפנים. חכו, אני חייבת להקריא לכם מהאתר של החברה, כי אינני כימאית. מעניק בוסט של לחות אינטנסיבית למראה רענן וקורן, ממצק את האור ויוצר אפקט הרמה בכל המקומות הנכונים, שזה ממש ממש נכון. אני משתמשת בקרם הזה כמעט חודש, ובהחלט אני כן יכולה להרגיש סוג של מיצוק באזור הזה. לא שיש לי איזושהי נפילה קריטית, אבל אתן כן מרגישות את האור יותר... כזה. My coffee! תודה, my love. לא, אתה לא יכול עכשיו. בקיצור, הוא מכיל רכיבים פעילים להחלקת האור, גמישותו וצמצום ומניעת קמטים וקמטוטים. עשיר בנוגדי חמצון להגנה פרואקטיבית ואור בריא מתמיד. אני כן יכולה להתחייב על זה שהוא ממש מחליק את האור והוא ממש עושה אור נעים. אני לא יודעת כמה הוא מעלים קמטוטים, אבל אני כן חושבת שהוא ממש ממש נעים. וכן נותן את האפקט הזה של ההחלקה, של האור כזה בריא וקורן. אני חושבת שהשילוב הזה ביחד פשוט פגזי. אני משתמשת בו גם ליום. לשגרת הלילה יש לי קצת תותחים כבדים, אבל בגלל זה אני אומרת, אם אתן עצלניות ואתן כאילו, טומי, ain't nobody got time for that, you know, שמנים וקרם לילה ותחליבים מסוימים וזה. בקיצור, זה סוג של קרם קסם כזה שיכול להתאים לכם גם ליום וגם לערב. הוא בהחלט משאיר תחושה מאוד מאוד נעימה על האור. מה שאני כן אוהבת בו, שהוא אחלה בסיס לאיפור. הוא מכיל גליצרין, ככה שמי שלא יודעת, גליצרין זה חומר שעוזר להדביק חומרים, אז ככה שהאיפור נשאר עליו מאוד מאוד עמיד, מאוד משתלב יפה עם האור, בגלל שכן יש לו את האפקט הזה של ההחלקה. בקיצור, obsessed, ואני אשאיר לכם כמובן לינק בתיבת המידע. טוב, עכשיו אחרי שהאור שלי מוכן, אני הולכת לעשות לכם לוק שאהבתם עליו, וזה היה כאילו לוק כזה... מסוג הלוקים שהם פשוט הפכו להיות, התחילו כרע, חשבתי שהם המשיכו כרע ומסתבר שאתם מתות עליהם. אז אני הולכת להשתמש בפיינט פוט סופט אוקר, באמת כדי שיהיה לי בסיס לצליות. אם אתם רואות מה הולך כאן על הטאבל, לקטסטרוף זה סוף. מתחילה הפעם העיניים, כי אני הולכת לעשות מה זה בלגן עכשיו בעיניים. קצת leftovers של פודרה שנשארו לי על המברשת כדי להחליק את הפיינט פוט, ולמראה היום אני הולכת להשתמש בפלטה של קיילי, שזו ה-The Bronze Palette, ואני הולכת להשתמש בעיקר בגוונים 1, 2, 3,
4-5. בואו נתחיל. אני אתחיל בגוון הזה שכאן, ואני הולכת להמיס אותו לשקע העין. וואי, כמה דברים חדשים קורים לי בחיים. אתם פשוט לא מבינות. אתן כבר יודעות שאני עובדת עכשיו על הערוץ שלי באנגלית, שאני מפתחת אותו, מבלי לגרוע כמובן מהערוץ בעברית, וזה אומר שהוספתי לי עוד עבודה נוספת. אם עד עכשיו כאילו בראש מעייניי היה להתרכז בשני סרטונים, אז הפעם אני מתרכזת בארבעה סרטונים בשבוע, שזה בכלל לא קל, ועם האגו המנופח שלי החלטתי שאני צריכה עזרה, אז התחלתי בגיוס עובדים למיס טומי, החלטתי לקחת צלמת ועורכת שככה תעזור לי עם הערוץ באנגלית, וגם עם הערוץ בעברית, פשוט להוריד ממני קצת לחץ, כדי שאני אוכל פשוט לעבוד עוד. יש לי עוזרת אדמיניסטרטיבית, אני חושבת שמיס טומי כאילו מתפתחת לכיוון ממש ממש טוב. אני יודעת שחלקכם כאילו אומרים, מה, וזה מוריד מכל ה... כיף, או בלה בלה בלה. אני חייבת להגיד לכם שאני, הבייבי שלי, אני לא אתן לאף אחד בעולם לפגוע בו. אני כן יכולה להתחייב לכם שאני כל כך קנאית לתכנים שלי ולסטייל העריכה שלי. אני אעשה את כל המאמצים שבכלל לא תרגישו בזה, אבל כן חשוב לי לשתף אתכן. אני הולכת לקחת את הגוון האדמוני הזה שכאן, ואני הולכת לטשטש אותו פשוט. גם לשקע העין. אני משתמשת במברשת של מיס טומי ומיקיילה, אבל אני משתמשת בסמפל, כי כל המברשות שלי עדיין במזוודה. אני לאט לאט מרחיבה גם את החברה הזו. כל כך מתאבדת על הפרויקט הזה. לא שלא טוב לי חלילה בקהילה הישראלית שלי, אני פשוט חושבת שיש בי עוד אנרגיות לעשות עוד משהו. אני עובדת ממש ממש קשה. אני מנסה ממש גם למצוא את האיזון הזה, זה לא קל לי. בגלל זה אני כאילו, אני משתדלת לעשות ולוגים, וגם ולוג לערוץ באנגלית, וגם סרטונים, וגם זה, ופתאום כאילו את שוכחת לעשות סטוריז, ואת נעלמת מהסטוריז, ואז כאילו את שוכחת לעלות תמונות לאינסטוש, והכל כזה בלה. אני הולכת להשתמש בגוון הזה, החום הזה. תשטש אותו ממש כאילו כמו זווית חיצונית כזו. אני לא מפחדת ללכלך. אז בקיצור, זה מה שעובר עליי לאחרונה. ובלי קשר, סוף סוף התחלתי את הסדרת סרטונים הזו שביקשתי ממני כבר מיליון זמן, שזה הסרטוני מוטיבציה. אז עשיתי סרטון ראשון בערוץ, שזה על ניהול זמן, וממש אהבתם אותו, אבל אני יודעת שזה כאילו מסוג הסרטונים פשוט לא מושכים הרבה אנשים לצפות בהם, וזה בסדר, כאילו אני הכי... אוויר. אני הכי כאילו לקחתי על עצמי מראש שזה מה שהולך להיות. אם הייתי עושה יוטיוב בשביל צפיות, כבר הייתי עושה איפור עם בננה. אני לוקחת עכשיו קצת מהשחור הזה יחד עם החום, ושימו לב מה אני עושה, אני הולכת לעשות ממש כאילו אייליינר מושן, ואני הולכת ככה לטשטש אותו. כאילו זה נראה לקטסטרוף זה סוף, אבל אל תדאגו. זה בסוף יראה טוב. אז זה בגדול מה שקורה. כאילו להכשיר עובדים זה כל כך לא פשוט. זה גם ללמד אותם סוג של סגנון מסוים שאני כל כך מתאדרת בו ו... הבנתם. אני לוקחת קצת מברשת טשטושים ומטשטשת. עכשיו אני לוקחת את הכתמת הזו שכאן, ופשוט מתחילה לטשטש לשקע העין בצורה כזו. אל תדאגו, אני יודעת שאני נראית משוגעת. זה יראה טוב. אני לוקחת מגבון עכשיו, ואני אקח קצת מהקרם לחוט של פרומיס בצורה כזו. ואני הולכת בעצם לנקות את כל מה שעשיתי מתחת לעין, ובעצם לחתוך בצורה כזו. We're getting there, זה מתחיל לראות כמו בן אדם. בקיצור, זהו, ואני מרגישה שלאחרונה פשוט
אני לא מוצאת את הזמן להתאמן. אני מרגישה שהגוף שלי כאילו, מה זה בועל. אני גם מנסה לעודד את עצמי שהכל טוב וזה רק תקופה כזו של לחץ ואני תכף אחזור. אבל אני כאילו מרגישה, כן עליתי קצת, למרות שכולם מזווי אומרים לי, על מה את דברת? לא כלום, בלה בלה בלה, את משלמת, וכאילו, מישהו יכול להיות כנה איתי כבר ולהגיד, סבבה טומי, תחזרי לעצמך. אני יוצא רגע עם הצלליות, אני אתחיל עם הבסיס נראה לי, כן. אני הולכת להשתמש במייקאפ הזה של The Ordinary, ואני חייבת להגיד לכם שזה כאילו וואו. חוץ מהגוונים שקצת הייתה לי נפילה איתם, כי לקחתי גוונים צהובים מדי, כיסוי שלהם מטורף, מספיק לי פאמפ אחד, וזה כאילו בום. מה שאני אוהבת לעשות, אני לוקחת פאמפ ממש אחד, מייקאפ חבל הזמן, אני אשאיר קישור למטה, אני אשאיר קישור לכל למטה. עלי עם הפלויד, שיר של ג'ורג'ו ארמני ושמתי לו קצת מהמייקאפ של מייבילין הסופר סטי, כאילו זה יותר מדי חומר אבל בסדר. בקיצור, אז אין ספק שכאילו אני מנסה לחזור לעצמי ואני אני כנה איתכם, אני בתקופה האחרונה מה זה לא feeling myself, אני מרגישה שאני תקועה כאילו באיזה גולף משעמם, כאילו אני לא מרגישה טומי. אבל כן חשוב לי לדבר איתכם על זה, כדי שאם גם מישהי מכן מרגישה ככה, זה בסדר, אני חווה את זה. אני מתמודדת עם זה, ואני יודעת שהכי קל לקום ולהגיד, לכי, תתאמני, תעשי הליכה, זה יתגרום לך להרגיש טוב. אני פשוט לא במקום הזה עכשיו, אני מאוד מאוד רוצה לחזור למקום הזה, אני יודעת שאני כן אחזור למקום הזה, אבל אני מרגישה כל כך הרבה לחץ, גם מהסביבה, גם זה שכאילו כל שנייה שואלים אותי אם אני בהיריון ורבק, אני לא. דשנו בנושא הזה די הרבה זמן, אז לא בא לי להיכנס עוד פעם לכל הסאגה הזו, אבל באופן כללי פשוט, שוב, חשוב לי כן להעביר שטוב לי, אני במקום מדהים בחיים שלי, פשוט אני לא מרגישה שלמה עם עצמי ב-100%, כמו שהייתי רוצה להיות שלמה עם עצמי. קונסילר, אני הולכת להשתמש בקונסילר הזה של שנל. נראה לי אני צריכה קונסילר יותר כמתחת לעיניים. אני אשתמש בסטודיו פיקס במספר NW25. בדיוק כאן. וטש, טש, טש. אתם יודעים שטש, טש בגרוזינית? אל תפסו אותי במילה, זה כפיים, טשי טש. אני מתה על העדה הגיאורגית. וואי, זו עדה כל כך חמה ואוהבת ואמיתית. וואי, מיכו אחר. מה שאני מאוד אוהבת לעשות לאחרונה זה לקחת את האילומינטור הנזלי הזה של לומיני ו... לשים כאן. נראה לי שהראיתי לכם את זה כבר באיזה סרטון פעם. ולטשטש. עכשיו אני הולכת לקבע את האיפור עם המיקס הזה שעשיתי כאן, שזה הטרנסלוסנט פאודר של לורה מרסיה, יחד עם הבננה פאודר של בן נאי, ואני הולכת לקבע. טוב, אז עכשיו זה השלב שפשוט הסאונד החליט שהוא לא רוצה לעבוד, הוא פשוט פסק, והנה אני עושה לכם וויס אובר. למען האמת שאלתי אתכם בסטורי אם הייתם רוצות שבכל זאת אני אעלה את הסרטון. אני אהיה סופר כנה איתכם, אני מרגישה שזה הכי לא מקצועי מתי לי לעלות ככה סרטון, אבל אני כל כך כל כך רוצה לעלות את הסרטון בשיא הטבעיות ולא לנסות לשחזר אותו. אז בואו נתחיל עם הוויס אובר. לגבות אני הולכת להשתמש בבראוויז של אנסטסיה בגוון סופט בראון, ואני אשאיר לכם כמובן למטה קישור בתיבת המידע. אני מוצאת ש-so far זה אחד מפרונות הגבות הכי נוחים לשימוש, נכון שהוא די יקר, אבל הוא פשוט מאוד מאוד נוח. עכשיו אני הולכת להשתמש בברונזר של Too Faced, הסולל לטן, משהו כזה של Too Faced, ואני הולכת לחמם איתו את הפנים. וברור שהברונזר של Too Faced לא הספיק לי, אז אני הולכת להשתמש גם בהולה של Benefit וגם איתו להעביר עוד קצת קונטור כדי שהפנים יהיו פשוט, you know, אם לא חדר כושר אז לפחות קונטור בקו לסת.
אני חוזרת לפלטה של קיילי, ואני לוקחת קצת מהגוון שמנת הזה, ואני מניחה אותו על עצם הגבה כדי לתת קצת אור. אני לוקחת קצת מהגוון זהב הזה, שוב, אני חייבת לומר שהלוק שעשיתי אתמול היה ממש לוק טעות, שאיכשהו יצא משהו נחמד, אז אני לקחתי עוד קצת מהכתמת ותשטשתי פשוט על כל גלגל העין, שבסופו של דבר עם כמה שכביכול האיילנר המאושן היה מדויק, הוא לא. עכשיו אני הולכת לקחת קצת מהגוון הדמדם הזה ולתחום את קו המים של האפף התחתון שלי, את קו המים, נו באמת טומי, לתחום את האפף התחתון שלי. טוב, ועכשיו למסקרה, חייבת להודות שזו אחת המסקרות שהכי הופתעתי מהן ever. האמת שהמיסי הביג שלי נגמרה ואמרתי אוקיי, בוא ננסה מסקרה חדשה, וזו האנג'ל של מייבלין, והיא פשוט עושה ריסים. וואו, מה זה השלמות הזאת? היא בעצם הזכירה לי כמה שאני ממש ממש אוהבת את המסקרות של מייבלין וכמה ששכחתי מהן, אז yeah girl. לסומק, אני הולכת להשתמש בסומק הסופר מפחיד הזה של דיור, ולמה הוא סופר מפחיד? א', כי הוא בצבע אדום, ומה אני חושבת לעצמי, אבל כאן אני שוב משתמשת בסמפל של מיסטומי ומיקיילה, מהקולקציית מברשות שלי, ואני ממש משתמשת בסופר טיפטיפונת של טיפטיפון, כי הוא סופר פיגמנטי הסומק הזה, אז ממש ממש טיפטיפונת. מה אני אומרת, גדמת? אני מתה לדעת מה נאמר, כדי להבין מה אני מברברת שם. לשימר אני הולכת להשתמש במאוריציוס של טומי קוסמטיקס, ואני יודעת שמלא מכן שואלות מתי גולד קוסט חוזר למלאי, אז הוא חוזר למלאי ממש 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 בקרוב, פשוט חיסלתם את כל המלאי של המפעל בבלק פריידיי, שזה אתן מדהימות אותי כל פעם מחדש. כאן אני בעצם מנקה את השאריות של המאסקרה ומעמיסה קצת גלו ליום האפרורי הזה. אני תוחמת את השפתיים בעיפרון שפתיים הזה של פלורמר. עיפרון שפתיים יפהפה, מאוד ניוד. אני מאוד אוהבת העיפרונות שפתיים האלה של פלורמר, כי הם מאוד קרמים והם מושלמים לתיחום שפתיים אם רוצים להגדיל אותם. ולשפתון, אני פשוט הולכת להשתמש בהני לאב ממק, ויס, זהו. אז בשלב הזה אני ודאי מודה לכם על זה שצפיתם בסרטון עד עכשיו, ובאמת ככה, אם יש לכם טיפים או רעיונות לאיזה עוד סרטונים הייתם רוצות לראות ממני, איזה עוד תכנים, אני פשוט כל הזמן חושבת איך להשתפר ואיך לשפר את התוכן ואיך לשפר את הקהילה שלנו, ואתן התשובה. אני ממש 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 אשמח שתכתבו לי בתגובות למטה. אני אוהבת אתכם כל כך כל כך כל כך הרבה, ונתראה בסרטון הבא. ביי.